יוצאים לדייטים? שלום, כאן אלי גרון, מנהל בית הספר לזוגיות בואי קלה, ואני רוצה להזמין אתכם להדרכה הקרובה שלי, הדרכה שבה אני הולך לגלות לכם את הסוד, כיצד להגיע לחתונה בחצי שנה עד שנה בלבד, בלי כל הדייטים המיותרים והמפוספסים שבדרך, איך להגיע לאדם הנכון שמתאים לכם לכתחילה. אני הולך לגלות בהדרכה הזאת איך לייצר קשר טוב ונכון, איך לדעת לאתר מלכתחילה את האדם האחרון שמתאים לי לכל החיים, איך לא להתעקרה בלי מילים בדייטים, איך לצמצם את ההפתרות של אחרי החתונה, איך להתגבר על הפחדים ועל החסימות והאתגרים שבדרך להחלטת החתונה. אני הולך לפרוס בפניכם את שיטת בואי קלה, איך להגיע לחתונה בחצי שנה עד שנה בלבד, כמו שעזרתי כבר במעגל הקרוב והרחוק למאות אנשים להגיע לחתונה. אני שמח להזמין אתכם להדרכה הקרובה שלי. כל מה שצריך זה להירשם כאן למטה, פשוט תירשמו, הדרכה בחינם, ותקבלו את הדרך איך להגיע לאדם הנכון ולסגור חתונה בחצי שנה עד שנה בלבד. יש דרך איך לעשות את זה, חבל לפספס, תירשמו עכשיו. תודה רבה, אלי גרון, בית הספר לזוגיות בואי קלה.